שלום, אני רון שגב, בן 38 מתל אביב, ואני רוצה לשתף אתכם בסיפור שלי. אני בעצם אה, ניצול מהמסיבת טבע ברעים, מסיבת הנובה. אז אה, אני אתחיל כמה שעות לפני האירוע, שבעצם הכל קרה עוד ב-12 בלילה, שהתחלנו להתאסף החברים, ובעצם אה, משום מה החלטנו דווקא הפעם... אני, אח שלי, אדיר ושרה, שני חברים שהצטרפו אליי, לנסוע באוטו אחד. כמעט תמיד אנחנו מתפצלים, כל אחד בעיר שונה, הפעם החלטנו לנסוע ביחד. אנחנו ככה בהתלהבות, ורק מחכים להיכנס פנימה, עומדים בכניסה, יש איזה טור כזה של איזה 20 דקות, חצי שעה. הצלחנו להכיר ככה על הדרך עוד איזה כמה חבר'ה צעירים, אחד מהם, זיכרונו לברכה, גיא עזר, ממש בעשר דקות בכניסה, נכנס לי ללב. ושתיים וחצי בערך, או כבר, כבר בפנים, מקימים את האוהל שלנו, קנטה, כמו שאומרים, מחכים לעוד הרבה חברים שיגיעו, וככה, באמת מתחילים להיכנס לאווירה, יוצאים לרחבה, בעצם עוד לא לרחבה, זה, זה מתחם ענק, אני לא יודע אם יצא לאנשים לראות, אבל זה מתחם ענק, שתי רחבות ענקיות, דוכנים, מסאז' אוכל, הכל היה שם, הכל היה מוכן לפסטיבל באמת חלומי. Ee, ועם הזמן מתחילים להגיע עוד ועוד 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 חברים. חמש בבוקר אנחנו כבר כמעט כולם יחד, חלק עוד בדרך, אבל באמת המון המון ביחד. רוקדים, רחבה, שמש זורחת, נעים על הגוף. אנשים הכי טובים שיכול להיות. אחד-אחד, באמת אחד-אחד. ולצערי, איבדנו כל כך הרבה מאיתנו. שעה שש וחצי מתחילה האזעקה הראשונה, ממש איך שמתחילה האזעקה, אולי שלוש שניות אחרי זה אבא שלי על הקו איתי אומר לי, רון, אנחנו שומעים אזעקות, אתם בסדר, משהו כזה. אמרתי לו, אבא, אנחנו כבר בדרך החוצה, אנחנו כבר בריצה, יוצאים החוצה, עוד היינו בקנטה, אבל אמרתי לו, הרגעתי אותו, שאנחנו באמת בורחים משם, לא נשארים. אנחנו מנסים להסתתר מהטילים ככה בין העצים, לא שבאמת יש איזה עץ שיכול להגן עלינו שם. הכל מאוד אה, מרווח מצד אחד, ועצים מאוד מאוד קטנים, אתה לא יכול באמת להסתתר מאחורי שום דבר. צעקתי לאחי ולחברים שלי שבאו איתי, תפסו את התיקים, תעזבו הכל, בואו נרוץ לכיוון האוטו, בואו נצא החוצה. אה, ככה בין אזעקה לאזעקה, אנחנו יוצאים החוצה. מנסים להבין מה לעשות, מתחילים להתווכח, נברח מפה, לא נברח מפה. האוטו היה בערך 50-60 מטר מאיתנו, פשוט רצתי לכיוון האוטו, הלכתי, הבאתי אותו ושמתי אותו לידינו כדי ש... שתהיה לנו אופציה, שתהיה לנו אופציה שהוא לא יהיה רחוק מאיתנו, שתהיה לנו אופציה אם אנחנו מחליטים לברוח. עוברות הדקות, עוד לא מגיעים להחלטה ואנחנו כבר רואים שנהיה פקק, שכבר נהיה פקק וגם מתחילים לשמוע יריות מרחוק. ובהתחלה לא הבנו מה קורה. בהתחלה... חשבנו, קיווינו, אולי אפילו התפללנו שזה יהיה, שזה יהיה צה"ל, שצה"ל תוקף. או שאולי, במקרה הגרוע, הם יורים בתוך הרצועה כלפי כוחותינו, או, או כלפי, לא יודע, מה. ונסעים לצאת החוצה, אנחנו על השביל עפר, עוד שנייה בכביש, וכל שנייה אזעקה, כל שנייה קופצים מחוץ לאוטו, מתחברים, חוזרים לאוטו. לדעתי השעה היא בערך עשרה לשבע, חמישה לשבע, אני לא זוכר את השעה המדויקת, זה, זה קשה. ואנחנו ממש כבר על הכביש, באים לפנות ימינה. מזל, פשוט מזל, מלא רכבים ואנשים חזרו משם, צעקו לנו, אל תיסעו ימינה, יש יריות. הבעיה היא ששמאלה היה פקק מטורף, אז חוסר ברירה, לקחנו שמאלה ונכנסנו לפקק. אתה כבר שומע את היריות, זה כבר לא, זה לא מרחוק, זה כבר פה, זה ממש, זה 100-200 מטר מאיתנו. אני לא זוכר מי אמר, המשטרה, אולי פשוט האנשים שברחו, אבל הבנו שצריך לנטוש את האוטו ולברוח. אדיר חבר שלי נהג, ומאחוריו ישבה שרה אשתו, ואני יושב מקדימה לידו, ומאחורי ישב אח שלי דן, וכל אחד ברח לכיוון אחר. אנחנו ברחנו ימינה, הם ברחו שמאלה. וזה היה הרגע שהתפצלנו, ומאותו רגע, שעות ארוכות, לא ראינו אחת את השני. ברגעים הראשונים אנחנו ממש ככה שרובים על הרצפה באיזה מין תעלה שיש לצד הכביש, ואני קולט שאנשים בורחים לכיוון השטח הפתוח. ואני מבין שאין ברירה, גם אנחנו חייבים לברוח, אי אפשר להישאר. אני לא יודע מאיפה היה לי את האומץ, אבל פשוט רצתי לכיוון האוטו, תפסתי את התיק גב שלי, שמתי שני בקבוקים, אחד ליטר וחצי, אחד חצי ליטר, וברחתי. וכל זה תחת אש. אמנם האש עוד לא הייתה עליי ממש, אבל כבר שומעים אותה פוגעת ברכבים שהיו משמאלי באותם רגעים. <ח> <ח> מתקדמים קצת, כל פעם מרימים טיפה את הראש, מנסים לחפש את חברים שלנו, אדיר ושרה, ולא מצליחים למצוא. השעה כבר שבע, אבא שלי שוב מתקשר, וממש היו איזה כמה שניות שלא היו יריות. אני כבר בלי הטלפון שלי, הוא מתקשר לאחי. ואני אמרתי לו, אבא, אני לא יכול לדבר עכשיו, אנחנו בסדר, אני אדבר איתך, וניתקתי, פשוט ניתקתי. המזל שהוא לא שמע שיש יריות באותם רגעים, כי אני לא יודע איך הוא היה מגיב, אני מכיר את אבא שלי, הוא... הוא לא נשאר בבית. הצלחנו לתפוס את אדיר ושר בטלפון לרגע, ושאלתי אותם איפה הם? איפה הם? כאילו, מנסים למצוא אותם, ואנחנו... בטירוף של האנשים, אני לא מצליחים. ואיכשהו הם אמרו לי שהם נכנסו כבר לשטח, שהם כבר מאות מטרים בפנים. ואמרתי לה אחי, יאללה, גם אנחנו חייבים להתחיל ללכת. והעיריות מאחורינו, ואנחנו מתחילים להתקדם, ואנחנו רואים שוטרים... אחד, לא שוטרים, שוטר אחד עם נשק שלוף מחכה לנורא מכל שיגיע לכיוונו שלו. מאחורי רכב משטרה שלצידו גם אם אני לא טועה היה אמבולנס צהוב, פשוט חוסמים את הדרך. אנשים שם מקבלים טיפול ולא לנו אפילו את האפשרות לחכות כאילו ולראות מה קרה. אני אומר לאח שלי, בוא, בוא, הם שם, ופתאום אני קולט שמלא אנשים שישבו לידינו לצד הדרך, פתאום גם קמים, אני אומר חבר'ה, אני... אני מפחד לקחת אחריות על כולכם, כאילו, אני אני, אני לא יודע מה קורה, כאילו, מי שרוצה, שירוץ איתנו גם. ומתחילים לרוץ, ולא מסתכלים ימינה, לא שמאל, פשוט רצים, נכנסים לשטח, ו... ואז זה מתחיל, ואז מתחיל כבר המסע, ההישרדות. שלא יכולתי לדמיין בחיים שלי, אפילו בסרט האימה הכי גרוע, לא... לא דמיינתי דבר כזה, ואנחנו רואים... מאות, אולי אפילו יותר ממאות, רצים בשטח פתוח, שומעים יריות, טה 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 בכל מקום, כל כיוון, אחורה, ימין, קצת אפילו משמאל, ו... ורק מנסים ככה בין המכוניות, להתכופף, לברוח, לרוץ. ולחלק זה יישמע הזוי, חלק זה יישמע לא אמיתי, אבל באמת, באמת, מה... אני לא מאמין שאני אומר את זה אפילו, אבל זה מצחיק. זה מצחיק, זה עצוב, זה אמיתי. בזכות משחקי מלחמה בפלייסטיישן, שהייתי משחק עם אוזניות, סיראונד, ידעתי בכל רגע מאיפה יורים עליי, מה עושים, מה קורה, לאן לרוץ. וגם בזכות המשחקים האלה הבנתי שאסור להיות נמוך אף פעם, אתה תמיד חייב להיות בגובה. וזה מה שקרה, תפסתי את אח שלי ביד, אמרתי לו, לא, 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 אסור לרדת למטה, אנחנו חייבים להישאר גבוה. ושניות אחרי זה, אני רועד. שניות אחרי זה מגיעים מלמטה מחבלים, אנחנו שומעים יריות מלמטה. לא נשארנו לחכות אפילו לראות מה קורה, ופשוט רצנו שוב למעלה, ו... ורצנו. עכשיו, כל הזמן הזה שאנחנו רצים, אנחנו עוברים ליד קבוצות של אנשים, כל הזמן מתחבאים מאחורי עצים, במין כאלה עמקים קטנים, אחרי סלעים. אנחנו מחפשים את חברים שלנו, אדיר ושרה, ו... ואני מסתכל על כולם, אבל אני לא רואה אף אחד. אני מסתכל פנים-פנים, מנסה לזהות את חברים שלי, אבל אני לא באמת רואה את הפנים. אני, אני רק זה הם, זה הם, זה הם, לא, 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 וממשיך לחפש. עד שלא מצאנו אחד את השני, זה פשוט כל מה שהיה, לרוץ, להסתכל, להמשיך. לרוץ, להסתכל, להמשיך. לרוץ, להסתכל, להמשיך. כל הזמן היו אותם בתקשורת. כל הזמן ניסו למצוא אחד את השני, אבל... אבל אין איך למצוא, כי, כי אתה אומר להם, אני פה, אני על השביל, אני ליד עץ, אני יש פה ואדי, והכל ככה, הכל, קילומטרים, בלי סוף, בלי הפסקה. אמרתי לאח שלי, אין ברירה, אנחנו חייבים להתחבא רגע, חייבים להתחבא. ועוד פעם היה שם ואדי, ועוד פעם אנחנו ככה יורדים, וזה היה ממש תלול, אנחנו מבינים שאסור לרדת עד למטה, אבל אנחנו גם לא יכולים להישאר על האדמה. פתאום אין יריות. ואני מרים את הראש למעלה, נסה לראות כאילו מה קורה, פתאום שקט לאיזה כמה שניות. ואני רואה שני אופנוענים עם קסדות שחורות, מחבלים. והמזל שאני לא יודע, שלוש שניות, חמש שניות, עשר שניות, הם לא היו שם פתאום. שמעתי את הנושאים. אנחנו מטפסים למעלה, איך שאנחנו עולים למעלה, אולי כמה שניות ושוב יריעות, ושוב רצים מאחורי מכוניות, ושוב אח שלי אומר לי פתאום, אח שלי אסמתי, מי שלא יודע, ו... ואומר לי, רון, אני לא יכול לנשום. האח שלי מסדיר נשימה, ושוב היריות מתחילות, ואני אומר לו, אין לנו זמן לחכות, אנחנו חייבים להתחיל להתקדם. חייבים, חייבים, חייבים. הגענו לשלב שאנחנו כבר ממש רוצים די לבד בשטח. צריך, כאילו, כדי שתבינו, זה שטח פתוח עצום, ואנשים התפצלו לכל הכיוונים. לא היה שם ה... לא היה שם כיוון אחד ברור, אף אחד לא ידע לאן לרוץ, ולא משנה לאן רצת, גם שם היו מחבלים. כי חלקם נחתו בשטח, חלקם הגיעו, עקפו אותנו. כל הזמן היינו בטוחים שאנחנו עומדים לעמוד. בכל שלב, יש לך את הרגע שאתה אומר, זהו, עכשיו זה קורה, עכשיו זה קורה. כל הזמן, במערכת כל, ה... כל האירוע הזה, זה היה ככה. כל הדרך הזאת, אני בראש... שאני לא יכול לחזור בלי אח שלי, שזה אח שלי, ו... ואיך אני חוזר בלעדיו, חס וחלילה, קורה לו משהו. וזו הסיבה שכל הזמן רצתי מאחוריו. זו הסיבה שכל הזמן השתדלתי לרוץ מאחוריו. אני הבכור. והרגשתי את האחריות. ופתאום... לא יודע איך, לא יודע... לא יודע למה דווקא לנו. היה שם ג'יפ מונה. נטוש, בלי אף אחד, אין אף אחד בסביבה. קולטים את זה, אני צועק לאח שלי, רוץ לאוטו, רוץ לאוטו, הג'יפ הג מונה, הג'יפ מונה רוץ לאוטו. נכנסים לאוטו, שם דרייב, זוחץ גז עד הסוף ובורח משם. <אז> למזלנו, שום כדור לא פגע באוטו, שום כדור לא פגע בנו. ואנחנו נוסעים בטירוף בשטח, ואני מבקש מאח שלי שיעזור לי, שיכוון אותי לאן לנסוע אם הוא רואה, כי אני רק מסתכל על הדרך. ואנחנו מתקדמים, ופתאום אנחנו מגיעים לאזור של אנשים. כל הזמן אנשים רצים לאוטו, תציל אותי, תציל אותי, תעזור לי, אני לא יכול ללכת, אני לא יכול לנשום, אני לא יכול. ולא יכולתי להגיד לא לאף אחד. פשוט אלה אנשים. ועדיין, כל הזמן הזה אנחנו ב... בתקשורת עם אדיר ושר, ומנסים להבין איפה הם, עם אדיר ושר החברים שלי. מנסים להבין איפה הם לא, אנחנו כל הזמן יורים עלינו ואנחנו מדברים איתם, דקה-שתיים נתקים, דקה-שתיים נתקים. ובואו, בינתיים אנחנו כבר באוטו איזה עשרה אנשים, בבגאז', מאחורה, אחד על השני, עשרה אנשים באוטו. ולא מוצאים אותם, לא מוצאים אותם, לא מוצאים אותם. היה שלב שכבר חשבתי ש... שאולי כבר עברתי אותם. ולמרות שזה, ש... אני לא זוכר אם זה היה מאבטח או שוטר, פשוט זה היה מישהו עם מישהו שקשור איכשהו לביטחון. ו... ו... והוא אמר, תגיעו לפטיש, תגיעו לבארי. ובאותו רגע באמת התחלנו לנסוע לכיוון, אבל הייתי בטוח שעברתי את חברים שלי, אז פשוט פרססתי וחזרתי לכיוון היריעות לחפש אותם. פתאום התחילו צעקות באוטו, לא זוכר. מי, אבל אני גם לא, גם לא מכיר את כולם, כל מי שהיה אני... באוטו. זיהיתי רק אחרי זה, איזה שלושה. אבל מישהי צעקה לי, תברח מפה, תברח מפה, זה החיים שלך, תברח מפה, תחשוב על עצמך. ובאותו רגע אמרתי, כאילו, תקשיבו חברים, זה חברים שלי, אני באתי איתם, אני חוזר איתם, מי שמפחד, מי שלא מתאים לו, שירד מהאוטו, ובאותו רגע כולם, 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 כולל מי שאמרה את זה, תמכו בי. ולא מצאנו אותם, ואנחנו עדיין בכיוון חזרה ליריות, זה לא היה הרבה זמן, זה היה אולי דקה, אולי, כן, אבל זה המון ברגעים האלה. ואיכשהו אמרנו, לא, זה לא הגיוני שהם פה, כי גם ככה הם היו הרבה לפנינו, ממש הרבה לפנינו, כל מה שדיברנו הבנו את זה, והסתובבנו חזרה לכיוון השמש. ופתאום היה הרגע הזה שהם יוצאים מאחורי איזה עץ. בדיוק אנחנו היינו מקבילים אליהם. ולי זה הרגיש כמו בסרט, ממש הכי מבוים שיכול להיות, כאילו, אני מסתכל ימינה, הם מסתכלים שמאלה, אנחנו מסתכלים אחד על השני בעיניים, וכאילו נרגעים, אבל מבועטים. וצועק להם, רוצו, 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 הם רצו, הם פשוט קפצו לתוך האוטו, ממש, כאילו עוד קפצו על אנשים שהיו באוטו ו... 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 ונכנסו. מנסים להבין לאן להגיע, כי אנחנו לא יודעים, אין לנו שום דבר שמכוון אותנו. ווייז בטח לא עובד כל כך באותם רגעים. גוגל מפס, לפעמים כן, לפעמים לא, אבל עצם העובדה שהיה את המפה של הגוגל מפס, הבנו איפה אנחנו נמצאים, והתחלנו לכוון לכיוון בארי. הגענו לכניסה לבארי, ממש ממש צמוד לכניסה. ואנחנו עוד מתקדמים, ואני אומר כזה, יש לי הרגשה שאנחנו לא בדרך המכונה, יש לי הרגשה שאנחנו לא בדרך המכונה, ואמרתי את זה יחסית בשקט. ושרה שישבה מאחור, החברה שלי, שפשוט צעקה, רון, השער פתוח, תסתובב, תסתובב, לא אמור להיות פתוח. ופשוט הסתובבתי וברחנו משם. ואנחנו נוסעים, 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 ואיכשהו, עם גוגל מאפ והמון תושייה של כל מי שהיה באוטו, הצלחנו להגיע ל... לכביש. ואח שלי, כמו שאמרתי לכם, הוא גם אסמתי, אומר לי, רון, אני... מפחד שאני עובר משהו, מפחד שאני עובר אירוע לבבי, קח אותי לבית חולים, סע לבית חולים. ואנחנו נוסעים, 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 באמת, אני נוסע... אני חושב שהייתי על 160, 180, אני עוקף מכוניות על ימין, על שמאל, כשהטמבון על הרצפה, חצי ממנו על הרצפה מגרד. ואני... מגיעים לכניסה, ממש מגיעים לצומת כניסה לאופקים. זה די קרוב לתחנת המשטרה של אופקים. והיה שם בכניסה. ג'יפ משטרה שחוסם את הכניסה, ושוטר, שוטר, עצרנו לידו. צעקנו לו שיביא לנו אמבולנס. גם אנשים התחילו רגע לרדת מהאוטו, מה להבין מה קורה, לנשום, היינו בתוך האוטו שעה פלוס. צעקנו לו שאנחנו צריכים אמבולנס, שיזמין לנו מהר אמבולנס, והוא... הוא אמר, אין אמבולנסים בגזרה. ו... ואז אנחנו מבינים שזה לא רק אנחנו, זה לא רק המסיבה, זה כל העוטף בטירוף, בטירוף. אח שלי כל הזמן אומר לי, רון, רק בית חולים, רק בית חולים, קח אותי לבית חולים. ואיך שאנחנו עולים חזרה לאוטו מתחילה האזעקה. ובאינסטינקט שלי חיביתי את האוטו. אנחנו רצים, ובין אחד האנשים שבדרך, תצטרף אלינו. שנייה אחרי שאני יוצא מהאוטו, הוא קלט שהאוטו קבוי, הוא אומר לי, רון, יש לך את הקוד? קלטתי שזה לא אוטו שלי, רצתי חזרה לאוטו בספרינט, הנעתי אותו, והאוטו הוא נע. הוא עוד לא ננעל. מתפללים <תפללים> לחיים שלנו, אתם יודעים, בעוטף זה לא תל אביב, כמו שאני רגיל דקה וחצי, זה שניות. יש לך שניות, ממש, כאילו... ושומעים את הבומים, ואיכשהו הכל בסדר, איכשהו כולם עוד פה. חוזרים לאוטו, עולים כולם לרכב ונוסעים בטירוף. שוב, באמת, כאילו, לא עצרתי באדומים. סעתי על 160, 180, עוקף רכבים מימין, משמאל. אני מגיע לצומת, אני מצפצף כבר מאות מטרים לפני הצומת, אני מצפצף כדי שאף אחד לא יתקרב, כאילו. אני בטוח שאח שלי חוטף את כיף לב עוד שנייה, ואני לא רואה בעיניים באותם רגעים. פתאום אנחנו מגיעים למחסום. ענק. משטרה וצבא ביחד, ונשקים מכוונים אלינו פתאום. בשניות הראשונות אתה לא מבין מה קורה, כי, כי... כי למה נשקים מכוונים עליי? מה, מה, מה? ואז אנחנו קולטים שאנחנו בג'יפ שהוא עם טמבון קרוע לגמרי על הרצפה, נוסעים על 160 בתוך... זה בטח לא המהירות המותרת באותו, באותו אזור. ו... פשוט פתחנו את החלונות ונופנפנו להם לשלום מהחלונות, 12 איש, כדי שלא יראו עלינו. וככה עברנו שלושה מחסומים ברצף. כל פעם שאנחנו מגיעים למחסום, מוציאים את הידיים מהחלון, אפילו היו כאלה שהוציאו את הראש מהחלון, ונופפים להם לשלום, ופתאום אנחנו רואים את הנשקים, מככה יורדים למטה. ואני לא יודע להסביר לכם איזה מפחיד זה, כשאתה רואה חיי שלך עם נשק מכוון אליך. ואז אחרי המחסום השלישי אנחנו ככה כבר עוד שנייה בבאר שבע. והעולם רגיל. אנשים מסתובבים ברחובות, אנשים הולכים לבית כנסת, הכל רגיל, כאילו, כאילו מה שקורה לא קורה. והיינו בין הראשונים שהגיעו לסורוקה. כי כשהגענו עוד לא היו פצועים, כשהגענו עוד לא היה טירוף, אפילו בקושי הייתה תקשורת. אח שלי פותח את הדלת, מגיעים עם עגלה, אח שלי ממש כאילו נשפך על העגלה, אין לו אוויר, לא בקושי מדבר. והם בעצמם לא הבינו מה קורה, מאיפה באנו, הם פשוט רואים אנשים שבאים מזועזעים קצת, אבל בבן אדם שיש לו חשש להתקף לב, הם לא יודעים באמת באותם רגעים מי אנחנו, מאיפה באנו, ומה קורה באופן כללי. אף אחד לא ידע באותו רגע, מה באמת באמת קורה. אני מרגיש שזה מתחיל כבר. לחלחל אחרי שהייתי בסוג של פוקוס במשך ארבע שעות שאני לא יודע איך הצלחתי לעשות את זה והרגשתי שגם הייתי צריך לקבל המון המון החלטות והמון החלטות מלחיצות, מפחידות כאילו המון אנשים באות איתי וההחלטות האלה זה החיים שלהם אנחנו נכנסים פנימה וגם שרה ואדיר, וגם יובל ורון שהיו איתנו באוטו, כולם נכנסים פנימה, נכנסים לשירותים, נסים... נסים רגע לשטוף פנים, ועוד לא פותחים את הברס של המים, ו... מתפרקים, אני כאילו התפרקתי שם לרסיסים, אני... באותם רגעים הייתי בטוח שאני מאבד את אח שלי, ואני ממשיך... ואנחנו רק עם הטלפון שלו, ואני מקבל שיחות בלתי פוסקות. מההורים שלי, ואני לא יכול לענות להם. אני הולך מתיישב בצד, מתחילים לדבר איתי אנשים, בהתחלה לא הבנתי שזה עיתונאים, פשוט לפי השאלות קלטתי שזה עיתונאים. ולמען האמת, אחד מהם מישראל היה ממש נחמד, והוא, לפני שהוא שאלתי את השאלות, ולפני שהוא נכנס לעומק, הוא דאג לי לכל מה שאני צריך. אם תראה את זה, אז תודה לך, אתה... באמת הראשון שבאמת עזר לי, עוד לפני הרופאים, עוד לפני החיות, עוד לפני כולם. השכבתי, אח שלי יצא, הוא היה על המיטה, הוא יצא רגע להתלבש, להחליף בגדים, הכל בסדר איתו, הכל, הכל יצא תקין. אני רוצה רגע לחזור ולהגיע לרגע לסיפור של המשפחה שלקחה אותנו. הם אירחו אותנו 20, יותר מ-24 שעות, באמת פינקו אותנו כיד המלך, הכל, רק כדי שנירגע. הם... ישבנו אצלם בחצר חצי לילה, ורק דיברנו ופרקנו את מה שעברנו. ואני זוכר את רונית חזות, האימא, איזה אימא מדהימה. ו... והיא הרגיעה את אימא שלי ואבא שלי, והיא דיברה איתם. רונית, את מדהימה, אם יצא לך לראות את זה, אני רוצה להגיד לך שאת והמשפחה שלך הייתם העזרה הראשונה לנפש שלנו, ובלעדיכם אני לא יודע איך הייתי יוצא מהסיפור הזה. אם הייתי נשאר בבית חולים... כבר ראינו הרבה זוועות, אבל מה שהגיע אחרי זה, שמעתי דברים אפילו יותר גרועים, ואני שמח שהייתם שם בשבילנו.